בעזרת השם בסייעתא דשמיא, איזה טיפ ככה לזוגיות, איך בני זוג ככה יכולים לרענן את חיי הנישואים שלהם. באים באמת בני זוג בשאלה, מה אני יכול לעשות, מה אנחנו מדברים, וזה דבר שחוזר בשגרה. אז קודם כל צריך לדעת שלרענן את הזוגיות זה מתחיל בטלפון, שאתה נמצא בעבודה, טלפון לאישה, הלו שלום, מה שלומך, אשתי היקרה, איך את מרגישה, רציתי לדעת איך עבר עלייך היום. רציתי לדעת איך עבר עלייך הבוקר, איך הסתדרת עם כל העניינים, בעבודה והכל. מה הוא מרוויח בזה? שגם שהוא נמצא בעבודה, הראש שלו, יש לי אישה בבית, יש לי משפחה בבית, אני חושב עליהם. עכשיו, מה הטעות של בני זוג שלפעמים עושים? זה שהוא מדבר איתה, ובמקום לשמוע מה עובר עליה, הוא מתחיל לספר מה עבר עליו. את יודעת, יצאתי בבוקר, והיה לי פקקים, והיה לי ככה, והיה לי זה... והיה תורות כאלה ותור בקופת חולים ואז זה. אדוני, שמור משהו לערב, אתה צריך לדבר איתה בערב. את כל זה תשמור לערב לספר לה. מה תדבר איתה אחרי זה בערב? איך יהיה תקשורת ביניכם? שמור את זה לערב. מה כן לדבר? תתעניין בשלומה. אתה עושה פתיח כבר של העניין, אני מתעניין בשלומך כבר. 5 דקות, לא צריך יותר מזה. 5 דקות כבר אתה מלא את המצברים, וואי, מישהו חשב עליי, מישהו התעניין בי. כשאתה מגיע לבית אחרי זה, החיים נראים אחרת לגמרי. פתאום, הנה הבעל שהתעניין בי, הנה הבעל שחשב עליי, הנה הבעל שזה, הכל ייראה אחרת. ואז גם כן, אתה קובע זמן, יש לכם כבר מה לדבר. בתקשורת, לספר לך עבר עליך היום, ולהתעניין איך עבר המשך היום, והכל. אמרתי להם פעם, איך הסבים והסבתות שלנו היו? לא היה פלאפונים, לא היה הודעות, אס-אמס, לא היה סבא מסמס לה, טוב, יצאתי לקניות, מה הצריכה, רחל מה הצריכה וזה וכו'. סבא שלי, זיכרונו לברכה, היה יוצא מהבית בבוקר, הולך לקניות, אבל כל היום הראש שלו, מה סבתא צריכה, מה היא רוצה שהוא יקנה. היא אוהבת את זה, והיא אוהבת את זה, והיא אוהבת את זה, היה קונה לה את כל השוק, שיהיה בה באמת, באמת, היה אוהב אותה אהבת נפש. באמת היה, באמת, לא סתם אני מדבר עליו, השבוע ההזכרה שלו, תראה מה זה משמיים, הקדוש ברוך הוא סובב שאני אדבר עליו. אליהו לוי בן האימא, השבוע ההזכרה שלו. היה אוהב אותה אהבת נפש, ממנו ראינו מה זה זוגיות. היה יוצא, היה הולך, מחפש, מה היא אוהבת, מה היא אוהבת. היה אומר לה אחרי זה, רחל, תראי מה קניתי לך. זה היה המשפט שהוא היה שגור בפיו. ומה? אחרי זה בערב, היה כל כך הרבה מה לדבר. כי היה מתחיל לספר לה מהיום, מהבוקר שיצא, עד שחזר את כל המוראות שעבר עליו. זה תקשורת, זה ככה אפשר לעשות חיי נישואים שאפשר שיהיה לא חתונת הכסף, חתונת היובל חגגו להם. 50 שנה של שנות נישואים של צערנו הרב היום במדינת ישראל, קשה מאוד לראות זוגות כאלה ש50 שנה חיים. אבל ככה הם חיו, ובלי כל המודרניזציה, ובלי פלאפונים, ובלי זה, ועם כל הדברים האלה, והשתבח שמו. נכון, זה מעלה גדולה באמת שכל אחד יכול יגיד לאישה שבאמת בזכותה הוא הולך ושומע שיעור תורה ומתחזק ומקבל כלים לחיים. יהי רצון שכולנו בעזרת השם נזכה בעזרת השם להתחזק בתקשורת עם בני עם בת הזוג, אמן ואמן.